היחידה שקיבלה מעל 19, סבירות גבוהה שזה יקרה גם בכדור. כמובן שהיא מובילה. ועכשיו שוב עם, עכשיו עם דינה אברינה מרוסיה. דינה אברינה, אחת משתי התאומות אברינה שנמצאות כאן, בנות ה-18, חסרה להם בגרות, חסרה להם הבאה, מתעמלות רוסיות מצוינות, קשה למצוא מתעמלות רוסיות לא טובות. שתי התאומות האלה שמהיום הראשון הן ביחד על המשטח, הפכו לחלק מנבחרת רוסיה, מתעמלות עכשיו במוסקבה. דינה היא הטובה יותר מבין השתיים. נכון, על הנייר באמת היא הטובה יותר, התרגילים שלה בדרך כלל בדרגת קושי טיפה יותר גבוהה, ואנחנו תמיד רואים את התחרות ביניהם על רמת העשירית, וגם פה דינה לא נכנסה בכל ארבעת המכשירים.